שמכירים את התרבויות העתיקות שאפילו קדמו לתקופת חיבור המקרא או המיתוס היהודי, ורואים שיש השפעות על הסיפור המקראי, מבינים שזה ספר תרבותי על פי התפיסה והנורמות של איך נברא העולם ומה, איך אלוהים ברא את העולם. זאת השפעה מהעולם העתיק. ובמאה ה-19 החוקרים גילו אלפי לוחות טין של התרבויות העתיקות של בבל, אכד, אשור והכנעני. וזה מדהים, הם גם הצליחו לפענח את כתב היתדות, שזה גם גאונות מדהימה. ואנחנו יודעים את המיתוסים שלהם. את המיתוסים שלהם, איך על הסיפור של המבול, את המיתוס של בריאת העולם, ואת המיתוס של איך נברא האדם. וזה מאוד דומה, מאוד דומה לסיפור המקראי, משמע, לא אלוהים חיבר את זה, אלא בני אדם, על פי הנורמות והתפיסות עולם של איך נוצר העולם. אז אני בסרטונים הקודמים דיברתי על המבול, איך שזה דומה להפליא, אחר כך על בריאת העולם, שבעצם העולם נברא מהמים, כמו שכתוב, ורוח האלוהים מרחפת על פני המים, ושהמים נקראים במקרא תהום, ובענו מעליש תאימת, שזו אותה המילה כמו תהום. ועכשיו נדבר על בריאת האדם. אבל באופן כללי, כשאתה רואה ספר שמצביעים עליו כמה וכמה היבטים שזה מעשה ידי אדם, משמע זה מעשה ידי אדם. אם אתה רואה שזו השפעה של התרבויות, אם אתה רואה שיש שם טעויות, אם אתה רואה שיש שם כפילויות, אם אתה רואה שיש שם נושאים חסרי משמעות, אם אתה רואה שם שהכפיליות גרמו לסתירות, משמע חיבר את זה בן אדם או בני אדם בתקופות שונות ולא אלוהים. מה לעשות? אז בואו תראו את הדמיון הרב, שלא רק שהם הושפעו, גם פסוקים מסוימים יותר יובהרו מתוך ההקשר של המיתוסים הבבליים. בואו תראו את הדבר הנפלא הזה. ואיזה פסוק יובהר? בפרק א' בבראשית, בריאת האדם, כתוב כך, ויאמר אלוהים, נעשה אדם, נעשה, בלשון רבים, כאילו הוא מדבר עם אנשים אחרים, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, וירדו בדגת הים ובעוף השמיים ובבהמה. אז קודם כל, מה זה נעשה? למי הוא מדבר שם? בצלמנו כדמותנו? והשאלה המרכזית היא, מה זה קשור וירדו בדגת הים ובעוף השמיים? למה זה... מה, זאת המטרה של האדם? הוא ברא אדם כדי שירדה בדגת הים? עכשיו שימו לב, לפי המיתוס הבבלי יכול להיתכן, כך אני לפחות מבין, שהפסוק הזה יותר יובהר, יש לו יותר משמעות עם הקשר יותר סביר. אז בואו נראה. במיתוס התרחסיס והנומה אליש, שזה שני מיתוסים שונים. האדם נברא אחרי בריאת העולם. גם שם כשמספרים על בריאת האדם, זה תמיד אחרי שכבר אלוהים ברא שמיים, הבדיל בין רקיע, בין שמיים עליונים, שמיים תחתונים, ברא את השמש, את החיות, את הצמחים, את העצים, ובסוף את האדם. כך גם במיתוס היהודי בספר בראשית, שהאדם נברא אחרי בריאת העולם. עכשיו, לפני שנברא האדם, בניגוד לשאר הבריאות, פשוט אלוהים, ויאמר אלוהים, ויהי אור, אז היה אור, או וישרצו החיות, אז שרצו החיות. את האדם, לפני שהוא ברא, הוא כאילו מתייעץ, יש פה איזו החלטה מודעת. ויאמר אלוהים, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, ואז ויברא אלוהים את האדם. יש פה איזה מין תהליך של החלטה מודעת, וכך גם במיתוס הבבלי, אותו דבר. הייתה החלטה מודעת לברוא אדם. עכשיו ההחלטה הייתה במיתוס הבבלי, מה שמסופר שם בהתרחסיס,
שהאלים, נמאס להם לעבוד קשה, הם עבדו מאוד קשה, הם היו צריכים לטפח פה את ה... לטפח את העולם שנברא, כאילו, יש אדמה, עצים, ואז הם החליטו שהם יבראו איזה ייצור, ובסוף הוא, אז הייצור הזה זה אדם, שהוא יעשה את העבודה במקומם. אוקיי? ובעצם זה מה שהמקרא אומר. ואז הם התייעצו כל האלים שם במיתוס, ואז מתפרש פה שויומר אלוהים, למי הוא אמר? ליתר האלים. יש פה איזה ניחוח של שיחה עם אלוהים, והוא אומר, בואו נעשה אדם, כי תלמנו בדמותנו, למה? שהם ירדו בדגת הים ובעוף השמיים, שהם יעשו את העבודה, לכאורה, אם נלמד את ההקשר של המיתוס הבבלי, ששם האלים נמאס להם לעבוד קשה, ולכן הם רצו לשים אדם, קיצור משרת, שיהיה להם, הם יצרו משרת או רובוט, אז הם יצרו אדם, אותו דבר, גם פה יהיה מובן למה יש את הפסוק וירדו בדגת הים. מה זה חשוב? ויברא את האדם וירדו. קודם כל, בכלל, לפי התפיסה הדתית, האדם נברא כדי לחפש את האמת. עם ההכרה האמיתית, את השכל, את האידיאל, ופה פתאום, כל מה שנברא האדם זה בשביל לרדות בדגי הים ובעוף השמיים. בעצם, גם בהמשך, שכתוב, ואדם אין לעבוד את האדמה. טוב, זה מוזר הפסוק הזה מתוך ההקשר. בפרק ב', פסוק ה', כתוב שבכל שיח השדה טרם יהיה בארץ, כי לא המטיר אדוני אלוהים על הארץ, ואדם אין לעבוד את האדמה. מה זאת אומרת? מה זה ואדם אין לעבוד את האדמה? מה אתה יצרת האדם בשביל לעבוד את האדמה? אז כן, מתוך ההקשר של המיתוס הזה, של הבבלי, האדם נוצר כדי לעבוד את האדמה, כדי שהאלים ינוחו. לא, נמאס להם לחרוש. נמאס להם כבר לחרוש. אוקיי, הדמיון הנוסף זה שהאדם נברא מיתית. כך גם במיתוס הזה, נינטו בללה עתית. זה מה שרשום במיתוס הבבלי התחסיס. וכמו שבמקרא שאלוהים ברא את האדם מאפר, וההבדל, יש הבדל בין המיתוס הבבלי למיתוס היהודי, זה שבמיתוס הבבלי, אחרי שהם גיבלו את הצורה שלו מהעתיד, אז מהדם של האל הם כאילו החיו אותו. הדם של האל התערבב בצורה, בגולם הזה מהאדמה, מה שאין כן במקרא, שזה אלוהים הפיח נשמת חיי, הוא לא ממש נתן דם מאלוהים. והדבר הנוסף זה שגם במיתוס הבבלי הם בראו את האדם בצלם האלוהים, בצלם אל השמיים אנו. זה מה שכתוב בעלילות גלגמש. כמו אדם פשוט נולד בצלם האל השמיים אנו, וכמו שכתוב אצלנו במיתוס היהודי, שהאדם נברא בצלמנו כדמותנו. עכשיו, אחרי שאני כאילו למדתי את המיתוס הבבלי, גם לגבי בריאת העולם וגם לגבי המבול וגם לגבי בריאת האדם, לא רק שאני מבין שחובר ספר על פי התרבות המחשבתית והתפיסת העולם, אלא זה מקל עליי גם להבין את ההקשר של התרבות, של התפיסה, ואז הפסוקים יותר נהירים, יותר ברורים, ולא סתומים. נעשה אדם כצלמנו כדמותנו. כן, ככה הם חשבו, זה היה המיתוס, זאת הייתה המחשבה, ושאדם יכול להיווצר מאפר, זאת הייתה המחשבה. וכאילו, מה זה ואדם עין לעבוד את האדמה? למה צריך להיות אדם כדי לעבוד את האדמה? עכשיו זה מובן. האלים, נמאס להם כבר לעבוד, אז הם יצרו את האדם, שיוכל לעבוד את האדמה במקומם. עכשיו, השאלה שאני תמיד נשאר, רגע, יש חוקרי מקרא דתיים שמכירים את את התרחסיס ואת הנומאליש ואת עלילות גלגמש, מה הקטע, איך הם עדיין דתיים? התשובה היא
זה לא קשור מבחינתם. למה זה לא קשור? כי מבחינת האמת המחקרית התבונית של האדם באמת היו השפעות תרבותיות. אבל מה? אדם לא מאמין על פי האמת, אלא הוא מקבל סוג של ערך, של רצון. זה כמו, כאילו זה כמו משחק. החיים הם משחק, ואתה קובע את כללי המשחק. עכשיו, כללי משחק הם אף פעם לא הגיוניים. אתה פשוט קובע כללי משחק. אלה, למה הרץ הולך באלכסון ולא ישר, והצריח הולך ישר ולא אלכסון? אין למה. אלה כללי המשחק. אותו דבר פה, בעיה עם פרופסור לייבוביץ' וספרו, יהדות, עם יהודי ומדינת ישראל. הוא בא ואומר, תכלס, הסמכות הדתית, הקובעת, היסוד, השורש, הציר שעליו עומדת הדת, זה התלמוד הבבלי, זה התורה שבעל פה. והמקרא הוא איזה סניף. או כמו, או בלשונו של פרופסור לייבוביץ' בעמוד 21, אני אקריא לכם. ההלכה של תורה שבעל פה שהיא יצירה אנושית, היא הקובעת מהו תוכנה ומהו מובנה ומהי משמעותה של תורה שבכתב. אז בעצם אומרים, אוקיי, תורה שבכתב יש שם סיפורים וזה המצאות וזה לא קשור לאמת, לא היה לא יציאת מצרים, לא היה מבול, לא תיבת נוח ולא היה, האדם לא נברא מאפר, זה ברור להם, כשמש. אבל מה זה משנה? מי שקובע את כללי המשחק, וזה משחק, כי החיים הם משחק, החיים הם לא ברורים, הם לא מובנים לאף אדם. אנחנו פה חיים ב-120 שנה, כאילו מה, למה אנחנו חיים, אומר לייבוביץ'. הבל הבלים, הכל הבל. ואז אתם, כל אדם חייב לקבוע כללי משחק בהבל הזה. בא לייבוביץ' ואומר, כללי המשחק שלנו, הדתיים, זה מי שקבע אותם, זה התורה שבעל פה. יהיה פרדוקסים, מוזרים, סתירות, לא קשור לאמת, מה זה חשוב? אלה כללי המשחק. וכללי המשחק הדתיים היהודים של האורתודוקסיה היהודית, זה חז"ל קבעו אותם שהתורה שבעל פה היא קובעת את תוכנה, מובנה ומשמעותה של תורה שבכתב. ומלבד זאת אני סבור שצריך לחסל את חמאס.